שמי דורית ולך, אני גרפולוגית, גרפולוגית משפטית ויושבת ראש האגודה לגרפולוגיה מדעית בישראל. ענת? קוראים לי ענת שפיצברג. אני גם גרפולוגית משפטית, אני מומחית כתב יד, כותבת יחד עם דורית חוות דעת לבתי משפט על הזיופים של חתימות, של מסמכים, של גרפיטי, של כל דבר, וגם מופיעה בתור אדם מומחית. אמרת התחלתי, אנחנו שאת כותבת ביחד, כן, נכון? אבל אבל רציתי רגע לספר שהתחלתי משהו כמו 10 שנים, ודורית הייתה המורה שלי. אני למדתי אצל דורית גרפולוגיה משפטית. דורית אחת מהמורות הכי טובות שיש לדעתי בעולם, אבל נדלג לזה לפודקאסט הבא. תגידי לי, אחרי שגמרתי ללמוד, התחלנו להיות שותפות לעבוד ביחד, למה בחרת בי? מעבר לעובדה שאת הנה החיוך של השבע. מעבר לעובדה שאת 180 מעלות ממני? לא, מה פתאום, תפרטי, כי הרי זה הייחוד אז שלנו. אני אסביר למה. קודם קדימה. כל, אני בחרתי בך לעבוד בך, כי אני זיהיתי מהר מאוד את היכולת הוורבלית שלך ואת היכולת שלך לעמוד ולהציג את הדברים בצורה מרשימה. מעבר לזה, אני חושבת שבגלל שעולם הערכים שלנו הוא כל כך דומה, והיה ברור לשתינו, וברור לשתינו עד היום, שאנחנו לא ניקח תיק שאנחנו לא מאמינות בו, ולא משנה כמה כסף יציעו לנו עבור התיק הזה, אוקיי? ויש פה עולם ערכי ושאיפה למקצוענות, ושאיפה לעשות טוב ולעזור, היה ברור לי שלמרות השוני המהותי באופי שלנו, ואולי גם בגלל השינוי המהותי, ובגלל העולם הערכי הדומה, חשבתי שזו חבילה מנצחת. ואני חושבת שבגלל זה גם פיתחנו את שיטת העבודה שלנו, שהיא מאוד ייחודית והיא מאוד שונה. את רוצה לספר על זה קצת? בדיוק מאותו מקום שאנחנו, לפי שאנחנו מאוד מיוחדות ואנחנו נורא טובות, אנחנו אבל באמת נורא שונות. אנחנו שונות במהות, בראייה, בגישה לדברים. הרי כל אז בואי הדרכים מובילות תסבירי. לרומא. רומא זה היושרה שלנו, המקצועיות, הידע המאוד גדול. אבל בעצם זה אפשר לנו לייצר, אמ, תגידי את זה. אז זה אפשר לנו לייצר שיטת עבודה מאוד מאוד ייחודית, וזו השיטה שלנו. עוד לפני שאנחנו מקבלות את התיק, ברגע שענת סגרה עם הלקוח, כי ענת היא הפרנט שלנו, ענת מדברת עם הלקוחות וסוגרת איתם. אני היפה. את אשת השיווק שלנו, את מהממת. וברגע שאנחנו סוגרות עם לקוח, עוד לפני שאנחנו רואות את החומרים, אנחנו מחליטים מי משתינו מאמינה ללקוח ומי לא. מה כי זאת אומרת בינינו, מאמינה? רגע, אנשים לא מבינים, מה זה מאמינה? לקוח בא ואומר, ברגע תקשיבו, שמישהו, זייפו אותי. ברגע שמישהו בא ואומר שזייפו לו את החתימה, סימן שיש אפשרות שהוא דובר אמת, או שהוא דובר שקר, נכון? או בדיוק. שזה החתימה שלו, או שזה או לא שזו החתימה לא. שלו. אני לא יודעת מי פנה אליי. אני לא יודעת אם פנה אליי בן אדם שדובר אמת, ואני לא יודעת אם פנה אליי בן אדם שדובר שקר. אז לכן אנחנו מחליטות מראש מי מאמינה ללקוח ומי לא. עכשיו, אם אני לא מאמינה לו ואת כן, בסופו של דבר ההחלטה אם לקבל את התיק ולהמשיך רגע, הלאה, לפני ההחלטה, תשב כל על אחת יושבת העבודה. עם החומר. ברור, לכן אני אומרת, בסופו של דבר ההחלטה תתקבל על סמך העדויות שכל אחת מאיתנו תביא בהתאם לעובדות, ואז אנחנו נשקול את הממצאים ונחליט אם לקבל את התיק כן או לא, ואז קורה גם משהו נוסף. לא רק זה שאנחנו... הגיים צ'יינג'ר שלנו בשביל לנצח את התיק קורה. תעשי כן, רק, תלצו לי פעם פעם, מה קורה? אוקיי, כאן קורה דבר נוסף. לא רק שאנחנו יודעות שאנחנו הולכות על תיק מנצח, אנחנו גם יודעות בדיוק איזה טענות הצד השני הולך לעלות. בינגו. ואנחנו יכולות לכתוב את חוות הדעת כבר מראש ככה, שאנחנו נטפל בכל השאלות, כל ההשגות וכל הטענות שהצד השני יכול להעלות. מדויק, ואז שאנחנו מגיעים בעצם למקום שהחוות דעת כבר כתובה, בין השורות זה כתוב, כמו הפרשניות המתחת לדברים, ובעצם בחקירה הנגדית שאני מגיעה אליה, אם אנחנו מגיעים לשלב של ההוכחות, אנחנו כבר יודעות את הכל. זאת אומרת שגם כשאנחנו עושות את ההכנה, ואנחנו עושות את זה תמיד, לעורך הדין שאנחנו מייצגות אותו, איך לחקור את הצד השני, כבר יש לו את כל השאלות ואת כל התשובות.
וזה וגם, הגיים צ'יינג'ר של זוגיות כזאת. וגם מה שאנחנו נוסיף פה, שלקראת ההופעה בבית המשפט, אנחנו נכין את עורך הדין בצורה הכי עמוקה ומדויקת, כדי שהוא ידע לשאול את כל השאלות, והוא ידע להתמודד עם כל תשובה אפשרית. בדיוק, כי התשובות זה קטע, הרי לא ישאלו, הרי זה מקצועי, גרפולוגיה פיל עורך דין. אני כל כך אוהבת במקומות האלה שאנחנו מגיעה לבית המשפט, והוא חוקר ואני מבקשת להיכנס ראשונה כדי להקשיב, ואני רואה איך הוא ממש כמו שיש סוג שף, הוא נהיה סוג גרפולוג. אנחנו צריכות, הזמן שלנו מסתיים, אז להגיד תודה אני ליעל, לא? שמחה שעשינו את זה, ולהגיד תודה ליעל, בהחלט.